כיף לראות פה, הרבה אנשים, לא ידעתי כמה אנשים יבואו, אבל קודם כל שמחתי שבטוח יבואו הרבה מהכותבים באנתולוגיה, ואני נוכל להכיר אחד את השני, וכי הרבה מהאנשים כאן אני רואה פעם ראשונה, והם רואים אחד את השני פעם ראשונה, ומי שאומר יצא לו להכיר כותבים אחרים, אז תזדהו אחר כך וככה, כי זה חלק מהפעולה, זה מאוד מאוד משמח, ומי שבמקרה לא פרסם באנתולוגיה, אז זה גם נורא משמח שבאתם. כמה דברים שצריך לדעת על האנתולוגיה הזאת לפני שמתחילים, אני חושב, לפני שנתחיל לתאר על זה. אז קודם כל זאת האנתולוגיה השנייה מסוגה, כלומר, האנתולוגיה השנייה לכתיבה מושגית בעברית. הראשונה גם ראתה אור במקום לשירה כמו האנתולוגיה הזאת, זו הוצאה ירושלמית נפלאה שעושה מקום לדברים האלה, לשירה בכלל, ולשירה מהסוג הזה. והיא ראתה אור בפורמט יותר קטן, אפשר לראות אותה כאן לפני 3 שנים, היא כאן על השולחן, אז אתה יכול לראות אותה אחר כך. ובאנתולוגיה הזאת, שהיא הרבה יותר רבת משתתפים, יש 49, בעצם ספרתי, יש 49 משתתפים, לא ספרתי גם עכשיו, אלא היה, ראיתי את העצב על פניו של אלי אורן, האיש בית הדפוס, כשביקשתי ממנו לחטוף את ה-PDF לקבצים כדי שנוכל לשלוח לכל אחד להגעות ובהיותו אדם ממוסה, הוא אמר לי, באמת, חייבים, אולי תשלח לכולם את הקובץ המלא. אמרתי, לא, פתאום, יש פה אולי איזה 20, משהו כזה, כי זה נראה לי, זה אמר לי, לא, ואכן, יש 50, 49, ואם סופרים גם זה שחלק תרגמו דברים, אז אומנים בסך הכל שמפרסמים, יש כאן 60 יוצרים, אני חושב, באנתולוגיה הזאת. והדבר האחרון אולי שצריך לדעת עליה זה שיש לה 4 חלקים. אפשר לראות את זה, מסתכלים עליהם מהצד, יש דפים אדומים כאלה שחוצצים בין החלקים. וכל אחד מוקדש לסוג אחר קצת של כתיבה קונספטואלית. יש חלק, החלק הפותח, ואני מקווה שבכולם טיפה ניגע בערב הזה. החלק הפותח הוא שירה גרפית. אחר כך יש חלק של שירה אילוצית ופרוצדורלית. אילוצית כלומר שירים שבהם הכותב לוקח על עצמו איזשהו כלל או כמה כללים ומציית להם ומתחייב לציית להם לאורך השיר. למשל שכל המילים בשיר התחילו באות שין, כלל אחד, ויש עוד כל מיני. אז זה סוג אחד, ויצירות שמכלילות את הדבר הזה ובונות בעצם איזושהי מכונה שמייצרת את השירים. וגם כאלה נראה, נגיד, שירים שנוצרים אוטומטית מתוך חומרי גלם, כמו פרות של ווייז, הרצאות טד, כל מיני כאלה, אז יש לא מעט כאלה בשער הזה. יש שער שמוקדש לשירי רדימייד, כלומר שירים שהם טקסטים בעצם שלקחו איזשהו טקסט, למשל בחר טקסט מאיפשהו והציג אותו כשיר, בדרך כלל לא בדיוק כמו שהוא, אלא כאילו בדיוק את הטקסט, אבל זאת אומרת, מציג משהו כשיר, הפורמט קצת משתנה תמיד ויש כל מיני נגיעות קטנות. אז זה, ויש חלק שהוא חלק יותר ספציפי, מוקדש למשהו מאוד עקרוני בשירה הקונספטואלית, למרות שהוא לא חוזר בכל עבודה קונספטואלית, אבל הרעיון הזה שאפשר בכלל להפריד בין הביצוע של יצירה לבין הרעיון שלה. כלומר שאפשר, יש רעיון, שזה בדיוק העניין עם מכונות, כאילו יש לך איזשהו רעיון, אתה מממש אותו ואחר כך מרגע שבנית, לפי הרעיון את המכונה, אז כבר השיר יוצא ללא צורך בך. אז השער הזה מוקדש למחשבה על מה זה ההפרדה הזאת בכלל ואיך, מה זה הוראות ליצירה של יצירה, איזה יחסים מקיימים עם יצירה, מה בא לפני מה, האם יש הוראות שהן בעצמן. אפשר להסתכל עליהן כאלה יצירת אומנות, והן צריכות ללמוד לבוא תמיד לפני היצירה, והן יכולות לבוא אחרי, כל מיני דברים כאלה. אז זה החלק הרביעי, ויש גם עוד איזה 4.5 כזה, שזה בתוך החלק של האות יש פרויקט שנעשה עם 13 אומנים חזותיים, שמוקדש, שמתעסק באומן האמריקאי סול לויט, שהיה אחד האבות נגיד של ההפרדה הנקייה הזו, ולוקחים הוראות לציור קיר של סול לויט, וכל אחד מבצע אותו מחדש על נייר וכותב על זה קצת, אז יש את זה גם באנתולוגיה, את כל הפרויקט הזה, וגם הוא מוצג כאן כתערוכה בבניין הראשי של התערוכות, בקומה השנייה, כל העבודות שם תלויות, עם
הסברים על זה וכו'. זהו, זה נראה לי כל מה שצריך לדעת על האנתולוגיה. וכמה דברים קצרים צריך לדעת על האירוע הזה, לפני שמתחילים. אז בעצם הרעיון שלו הוא שיהיו פה שני דברים. אחד, שיהיו ביצועים של טקסטים מתוך האנתולוגיה, היו כמה כאלה. אני אומר ביצועים כי זה, אתם תראו, זה דברים שהם לא... אתה לא פשוט בא ומתחיל לקרוא אותם, אני צריך לחשוב גם איך לבצע אותם ומה לעשות, אז יש... אז יהיו כמה ביצועים כאלה, ויהיה גם, יהיו כמה ניסיונות. אני אומר ניסיונות כי זה לא דבר שעושים הרבה, זה לא דבר כל כך פשוט, אבל הוא כן אפשרי. ניסיונות לדבר או לעשות מה שנקרא קריאה קרובה של טקסטים מהאנתולוגיה, כלומר לקרוא או לקחת טקסט, ומה שהיינו קוראים בתיכון, לנתח אותו, אבל לא באמת, כאילו, באופן של התיכון, אבל באמת לבוא איתו במגע כקורא עם טקסט באופן... אינטימי כזה, בלי להגיד על הדברים מבחוץ. ועושים את זה, לא עושים את זה מספיק גם בשירה רגילה, אבל בשירה מושגית זה אתגר מיוחד. ויהיו פה שלושה דוברים שינסו לעמוד בזה, וגם ביקשתי מכמעט כל אחד מהם גם לקרוא משהו שהוא פרסם באנתולוגיה, שהוא לא קשור למה שהוא הולך לדבר. זהו, זה כל מה ששאלתם צריכים לדעת, אני חושב. אני... תכף אלך לשם ולתפעל כל מיני דברים, וחזור רק בסוף, אבל לפני זה, אני גם אתחיל בלעשות קריאה קרובה כזאת של הטקסט של גרפי, הטקסט שפותח את האנתולוגיה, טקסט שאני מאוד מאוד אוהב. רגע, אני אקריא אותו. זה הטקסט, נקרא שופינג. אורלי, כאן לא נקרא? חבל, חצתי להכיר שופינג. זה בשופינג. טוב, בשופינג. המוצר לא במנה. אז זה הטקסט, תקראו אותו שנייה. ואני באמת רוצה להתחיל, אני רוצה לדבר עליו, שוב, בקצרה, כל הדיבורים כאן יהיו בקצרה, ואני רוצה להגיד עליו בעצם שלושה דברים, אחד על השפה שלו, אחד על התורה שלו, ואחד על חוויית הקריאה שלו. ונתחיל בשפה, אז בעצם השאלה, כאילו, אני אומר לכם, תקראו אותו, אתם שומעים את החיוכים, אז באמת השאלה היא מה כתוב כאן. וזו כאילו שאלה מעניינת, אבל בעצם לא שאלה מעניינת, כי אנחנו יודעים מה כתוב כאן, זה מאוד מאוד ברור, כתוב כאן נכון? או... כתוב כאן אין, תלוי בשפה שאתם מדברים, כל שפה. וזה כבר נקודה אחת שכדאי לעמוד עליה, אחת שהשאלה כאן באיזה שפה זה כתוב, היא לא רלוונטית. זה כתוב באיזשהו סימן, והסימן הזה הוא משהו שהוא טרום שפה, כלומר הוא מתחת לשפה, זה איזושהי... אם השפה היא כאן באמצע וכאן יש איזה רעיון, אז זה סימן שכבר... מדלג על השפה, לוקח ומטמיע בתוכו איזשהו רעיון. במובן הזה הוא קצת כמו מוצר גם הסימן הזה, כלומר הוא ערוז. אפשר לפתוח אותו, וכשפותחים אותו, אז אפשר לפתוח אותו עם הוראות בעברית, אפשר לפתוח אותו עם הוראות באיטלקית וביפנית, ומה שרוצים, כן? כשבאים לקרוא אותו, אבל הוא מתרחש כאילו מתחת לשפה. ובתור סימן הוא גם מעניין להסתכל עליו, ולהיותו לא מילה אל הסימן, אז מעניין גם להסתכל מה עוד הוא מקפל בתוכו. והסימן הזה לא יצא לנו הרבה, מעבר ללחוץ שיפט 7, נראה לי לא יצא לנו הרבה להסתכל עליו. והשיר הזה, כמו הרבה פעמים שירה גרפית ושירה מושגית בכלל, יש העניין מאוד מאוד גדול בשפה, ואם מסתכלים על הסימן הזה, אז פתאום רואים שהוא גם מאוד, מעבר לתוכן שלו, הוא גם מאוד מדויק כאן, פשוט במובן הזה שהוא, א' הוא קצת מין החלאה כזה בעיניי, קצת החלאה בין סימן של מטבע, כאילו currency כזה, נכון? נראה קצת כמו איזה פאונד מסתורי או איזה דינר מאיזה ארץ לא ידועה כזאת, לבין איזה חפץ נוי, כאילו הוא איזשהו פריט כזה מעניין. וכל הדברים האלה יחד, האלמנטים הוויזואליים האלה והעובדה שהוא בעצמו ערוץ כמו מוצר, מצטרפים למשמעות שהיא בסך הכל, כאילו המשמעות הראשונית מובנת מאליה, שופינג, ושופינג, החוויה של שופינג מזוקקת כאן
לדבר הזה, למצב הנפשי הזה של עוד, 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 כי נותן לי זה וזה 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 וזה. וגם הכותרת מצטרפת לחגיגה, כן? המילה הזאת שופינג, שהיא מאוד, כאילו אי אפשר היה לקרוא לשיר הזה קניות, כי שופינג היא מילה מאותו סוג של הסימן הזה, היא מילה שהיא לא בדיוק בעברית, היא לא בדיוק באנגלית, היא סוג של מטבע בעצמה, סוג של סימן הזה. אז בעצם מה שאני אומר הוא בא רק להגיד בעצם מתחת לכל זה, זה לראות איך כל הדברים בשיר מתכנסים להצביע על אותו כיוון, לא רק הטקסט שלו, אלא כל אלמנט בשפה שלו. ואני רוצה להגיד גם משהו על הצורה שלו, שהיא מלבן, שבע על חמש, מלבן קטן, יפה כזה, מסודר כזה, מאוד מאוד יפה, והוא מיד גם שולח אותך, אותי הוא שולח להגיד, הדבר הזה נראה כמו חלון ראווה, שזה מאוד, מאוד הגיוני, זאת אומרת, השיר הזה גם עובד עם הצורה שלו, ואם אנחנו הולכים עם הדימוי הזה של חלום ראווה, אז אפשר לשאול איזה חלום, איזה מין חלום ראווה זה? ואותי זה זורק לשני מקומות. אחד, זה כמו החלונות האלה, מצד אחד זה חלונות מאוד מאוד צעקניים כאלה, כמו שיוצא הארי פוטר חדש, נכון? זה כל החלון כזה מלא באותו פריט, כי זה מה שיש כאן. אז זה מאוד כזה, in your face, חוויית שופינג. ומצד שני, אפשר גם, אני חושב, להסתכל על זה לגמרי הפוך, בתור חלון לגמרי גנרי דווקא, שבעצם מזקק את כל המהות של חלון ראווה לאיזשהו אלמנט גרפי מאוד מאוד פשוט. הוא אומר, לא משנה מה יש בחלון, כמה שפע יש, כמה ריתים, כמה הם שונים, בסופו של דבר זה הכל מתנקז לאותו דבר, למהות הזו של שופינג, של כל הפריטים שם הם משהו שנותן לך את ה... שמספק לרגע את הדבר הזה של של העוד. זאת אומרת, זה הכל מין אוסף של objects of desire כאלה, לא משנה איך הם בפועל נראים בחלון. אז הכפילות הזאת גם של חלון ראווה, ובכלל עצם העובדה שהשיר הזה חושב, אני אומר חושב כי הוא פשוט עובד גם במימד הזה, הוא חושב גם על הצורה שלו ואיך היא תשרת את מה שהוא, את המקום שאליו הוא מצביע. עוד דבר אחרון שקופץ לי גרפית זה גם העניין, אפשר היה לעשות פה חלון עם אותו רעיון, אפשר לעשות חלון נורא נורא גדול, וזה כאילו יש בזה משהו יותר אולי בומבסטי לכאורה, מלא את כל הדף ב-end and end ולהגיד שופינג זה זה, או לעשות מין סדרה של חלונות אהבה אם הולכים עם הדימוי הזה. אבל גם פה יש חשיבה של איך הדבר הזה מונח על הדף, ואיזשהו מקסום של הפוטנציאל, כי להשאיר לקחת את שופינג ולמלא את כל מה שמתחתיו במין חלון כזה ולהשאיר את כל הרקע הזה מסביב, זה כבר נותן, כאילו זה נותן את הדבר הזה שמקיף את שופינג, כן? זה מצביע לעוד דבר, חוץ מהזיקוק של מה זה שופינג, זה מוסיף על זה גם את הנדבך של הריק מסביב, שהוא גם עניין עקרוני בתפיסות מסוימות. זו תפיסה של השיר הזה של שופינג, אני חושב. ודבר אחרון זה איזה רגע של רפלקסיה קצר על איך קוראים את הדבר הזה. כלומר, האם כשאני קורא את הטקסט הזה, הוא נותן לי הזדמנות, בעצם הטקסט הזה כשאני ניגש לקרוא אותו, הוא נותן לי הזדמנות, אני חושב, להסתכל, או מבקש ממני להסתכל איך אני ניגש אליו. נגיד, האם למשל אני מתנפל עליו, כמו שמתנפלים על מוצר בחנות, האם אני בא אליו מהמקום הזה, כלומר, האם המצב הנפשי הזה של שופינג הוא רלוונטי גם לקריאה שלי, למשל, למה אני מתכוון? לשיר כזה מאוד, הוא מאוד מזמין, הוא מפתה, או יש פה איזה מלכוד, מלכודת שהוא תומן לך של בוא, כנס אליי מהר, יש פה משהו שהוא מאוד קופירייטרי ואפשר להיכנס לקבל איזה סיפוק מאוד מהיר ממנו וללכת הלאה. וזה בסדר, זה לא, אני לא אומר את זה כדי להגיד שלא צריך לקרוא את זה כך, אני רק אומר שהשיר נותן הזדמנות כחלק מהמנגנון שלו, לתת לך הזדמנות בתור קורא, זה חוזר לעצמו בהרבה עבודות מושגיות, לראות, להסתכל גם על המפגש שלך איתו ולראות ממש בחי, בזמן אמת, אולי את המגע שלך איתו כשופר, המגע שלך עם השיר כשופר, וזה ממש סוגר את כל המעגל של הפעולה של השיר הזה.
זהו, זה היה ניסיון לדבר עליו ממש בקצרה ולראות מה יש פה מעבר שוב לקופי רייטריות שהרבה פעמים עוצרים עליה בעיקוד לעבודות מושגיות בגלל שהן מבוססות רעיון, אז ברגע שאתה תופס את הרעיון יש איזה עונג, יש איזה רגע של עונג כזה ואחר כך אפשר להמשיך הלאה ואפשר לעצור וזה משהו שכשקוראים את האנתולוגיה הזאת אז נתחילים בשוב ושוב בצומת הזה זהו, זה בעניין שופינג עכשיו, ואני רוצה להזמין את האדם הראשון שידבר גם הוא על עושה קריאה קרובה של איזשהו טקסט, וזה ערן, המשורר ערן הדס. בגלל ש... בגלל שזו אנתולוגיה ויש בסוף כזה מין חלק על המשתתפים, אז אני פשוט יכול להציג אותו דרך איך שהוא מורה. להציג את עצמו באנתולוגיה. ערן הדס, משורר ואומן מדיה, יליד 1976, עוסק בחיבור בין שירה לבין טכנולוגיה. פרסם 8 ספרי שירה וחיבר את הפלינדרום, רק פושטק עלוב, בולע קטשופ קר. ערן הדס. הבאתי להוריד ספרים, ופתאום הייתי עוד פקיד עם ספרים, אז חלק מהם. שלי אחד גם של תומך לי חדש. אתה רוצה שאני אעביר אותו גם? זה גם איך אתה רוצה? כן, אתם יכולים להעיין. בבקשה, חלקם מהפוזיקרלים, עד שאליקס מהיוקר. אני לא יודע, אחרי נקרא לפורמל. אני מתחיל את הסטורט. אוקיי, אז אני אדבר על הצד הוויזואלי של השירה הקונספטואלית, שמכונה מושגית. תריץ, כאילו פעם בחצי דקה. בעצם הרעיון הזה של משהו שקוראים לו שירה קונספטואלית התחיל ב-2003 באנתולוגיה של אתר שנקרא אובו ווב, שזה אתר שהקים קנת גולדסמית ומשורר אמריקאי, ויחד עם משורר אחר, קרייג דוורקין, הם אספו הרבה עבודות כמו שאלכס אסף כאן, רק מאנשים אמריקאים, של שירה שהיא לא לירית, אנשים לא מביאים את הרגש שלהם או מספרים על המחשבה שלהם, אלא עושים משהו אחר. אבל למעשה, האנתולוגיה הזאת לא שינתה לאף אחד, עד שב-2008 מבקרת הספרות הכי חשובה באמריקה, מרג'ורי פרלוף, ארגנה כנס שנקרא כתיבה קונספטואלית and its others, והאחרים שלה, הדברים שהם לא. ואז זה נהיה מפורסם, והם הוציאו את האנתולוגיה שוב ב-2011, ואז המון אנשים קראו אותה, וזה הפך להיות דבר. ובעצם הציטוט המזוהה עם השירה הקונספטואלית, או כתיבה קונספטואלית, זה ש... אני אגיד זה בעברית, אבל אתם יכולים במקום באנגלית, שמה שמייחד אותה זה לא הדרך שבה היא נוצרת, אלא צורת ההתייחסות של הקוראים אליה, שהיא לא צורה של קריאה, אלא של מחשבה, לא readership, אלא thinkership. אתם קוראים את זה, מסתכלים על זה וחושבים מה לעזאזל קרה כאן. ובעצם ההגדרה לא פורמלית של שירה קונספטואלית, כפי שהיא הוגדרה בכנס ואילך, היא שצריכה להיות איזושהי פעולה של היוצר, שהיא מתבצעת כדי לשנות את ההקשר של איזשהו טקסט קיים, והשינוי ההקשר הזה צריך לגרום לנו לחשוב על הטקסט. לדוגמה, העברתי ספר שלי שהוא נקרא קוד, שבו לקחתי טקסט, שזה התורה, 5 חומשי תורה, ועשיתי עליהם איזושהי מניפולציה, כתבתי תוכנה שיוצרת אותה מחדש בתור שירי הייקו, ופתאום זה נראה אחרת, וזה גורם לחשוב לאנשים מסוימים. וקנת גולדסמית, זה שהקים את אתר ווב ששם הכל התחיל, אומר שההקשר הוא התוכן החדש. Context is the new content. כמעט כל המשוררים מצביעים בתור מקור השפעה על המשוררת הגדולה, גרטרוד סטיין, שהיא התפרסמה, מי שראה את הסרט חצות בפריז של וודי אלן, שבן אדם עובר לחצרות, לא חצרות, למסיבות הסלון של גרטרוד סטיין בשנות ה-20, עם פיקאסו וכל החבר'ה, טי.אס. אליוט, אז היא הייתה בעלת הבית, היא אירחה את פיקאסו, הם היו חברים טובים, הוא צייר פורטרט שלה, קוביסטי, בתקופה הזאת, ואז החליטה להחזיר לו ולעשות פורטרט קוביסטי שלו בטקסט. היא לקחה את התמונה שלו והעבירה
את מה שהיא ראתה בתור התמונה שלו למעין פורטרט טקסטואלי, וזה בכלל לא בא לתאר עובדות שלו. זה מתחיל, If I told him would I like it, would I like it, If I told him would I like it, would Napoleon, would Napoleon, would I like it. והכל זה קשור לתנועה, קשור לאיזשהו ניסיון לתפוס את האופי שלו, את הזזזיות שלו וכו'. אז התנועה של שירה קונספטואלית היא מתקשרת עם כמה תנועות אחרות. מי שלא מכיר את הבוא אחר כך תשאלו אותי, יש לי קורס על הדבר הזה. אז יש את האומנות הקונספטואלית שתכף נדבר עליה, ניו יורק סקול, יש את אוליפו שאנשים אחרים ידברו, תנועה צרפתית, משוררי השפה שהם באו לאתגר את השפה, ופלאוס שזה תנועת שירת האינטרנט הראשונה. אנחנו נדבר רק על הראשונים. ובעצם אמנות קונספטואלית, שבארץ קוראים לה אמנות מושגית, ניתן לזה הערה ב-20 שניות, לימדתי פעם במדרשה לאמנות בבית ברל כמה שנים, ושם המציאו את התרגום אמנות מושגית לאמנות קונספטואלית, אבל אמנות קונספטואלית זאת אמנות רעיונית, זה לא המושג, זה הרעיון, והם תרגמו את זה בתור מעין דחקה או טריק, איזושהי התחכמות, אז אומנות מושגית היא לא מושגית. למעשה, כמו שאתם רואים כאן, יש כאן דוגמה לאומנית חשובה באומנות הקונספטואלית, יוקו אונו, היחידה הסלב מביניהם, שהיא כתבה ספר שנקרא אשכולית בשנת 1964, ובו כל מיני מוראות. האומנות הקונספטואלית, הרעיון שלה היה לצאת נגד אומנות קפיטליסטית, שיש אומן גאון כזה שנותנים לו המון פועלים והוא מעביד אותם והוא אומר להם מה לעשות, והרעיון היה לכתוב הוראות שלא יבצעו אותן, או שהן יהיו בדיוניות או פואטיות. אז למשל, להפיס, חתיכת צחוק, תצחק ברציפות, תצחקו ברציפות למשך שבוע. תעבור. יצירת שאול, השתעלו ברציפות למשך שנה. הלאה. תצעדו בתוך כל השפוליות בעיר. אז זה הוראות לפעולה, אבל הן לא קפיטליסטיות, הן בדיוק ההפך. הן יוצרות את משהו שלעולם הוא עם מושג. אז אמנות מושגית היא אמנות שהיא לא בגדר המושג. הלאה. עכשיו, הדבר הזה, היא הייתה אומנית. היא הוציאה ספר שחלק קוראים לו שירה וחלק לא, אבל קבוצת משוררים שקוראים לה ניו יורק סקול, שהייתה בניו יורק, לקחה את זה על עצמה. אז הנה דוגמה לשיר של קנת קוק, אחד המשוררים הגדולים שם, וזה נקרא אסתטיקה של להיות סירה. כן, go this and that, have a reflection, be upside down. כן, הוא נותן הוראות איך לסירה להתנהג כדי להיראות כמו סירה. ובמקרה הזה, to be glorious, take off your wings before you fly. זאת אומרת, הרעיון שזה מאוד פואטי, החלק שבו אנחנו יוצרים תמונות או דימויים חזותיים, דרך ההוראות האלה. אנחנו קופצים הרבה שנים קדימה, כמה אנשים כאן מכירים את הספר שטוחלנדיה, שהוא ואין משל מטופש קצת ונוצרי על זה שלאנשים יש מעמדות בעולם דו-מימד, חוץ מאנשים שהם רק קווים, כלומר שזה גם דו-מימדי, אבל הם קווים. אז משורר קונספטואלי בשם דרק בולייה, קנדי, יצר גרסה משל עצמו, הוא רצה לשנות את ההקשר ולהגיד משהו על הספר, אז הוא לקח את כל האותיות בכל דף ומתח קו ביניהם לבין מופעים אחרים של אותם האותיות. אז בין כל A לכל A יש, ל-A הבא יש קו וכן הלאה, ואז הוא הוציא ספר שלם שהוא מקביל לספר שטוחלנדיה, אבל הוא שטוחלנדיה שבנוי ככה, אין בו טקסט בכלל, אבל הוא מתאר לגמרי את העולם הדו-ממדי ואת מה שהספר הזה עושה לנו. ועכשיו אני, בהתאם להיסטוריה הזאת שהתחילה מאומנות קונספטואלית ועברה לשירה ועברה לדימויים בשירה והיא התבססה על סטיין, אני רוצה קצת לעבור איתכם על יצירה של קלרה שראה, שהיא אומנית הגרמנית, איסט קלרה דוד, היא לא פה, היא ממש אולי יהיה. אלו, התכוננתי מאמינים בגרמנים. אז היצירה של הסאונדסקייפס, נופי שמע, אודיו, היא פשוט, הפעולה שלה זה לשבת באיזשהו מקום במשך פרקי זמן של חצי שעה למשך שבועיים ולרשום את כל הטקסטים שהיא שומעת. והלאה, המקום שהיא בחרה זה רחוב פידרסון 2, פינת אלנבי. אוקיי. ובסדר. פה, שכן, אלנבי זה רחוב סלב בתל אביב, פידרסון פינה ממנה, ובואו תראו מה היא שמעה. זה פריים אחד מתוך העבודה שלה, נוף שמע אחד, סאונדסקייפ
אחד, והרעיון הוא שאתם יכולים לראות כאן כל מיני טקסטים, ווף ווף, בק בק, גרום גרום, בו בו, ודברים כאלה, וכל מיני מבנים בעלי משמעות. לילו ג'ולו וכו', וזה מאוד מעניין, כי יש כאן דימוי ויזואלי, יש כאן איזשהו מרחב, והמרחב הוא מרחב טקסטואלי. מה שלך לקחת את הקולות שיש במרחב, להתייחס אליהם בתור טקסט, לשנות את ההקשר למשהו שנמצא על הנייר, ופשוט לזרוק את זה לפה. אבל בואו ננתח את זה כמו שמנתחים שיר. אז אני רוצה למשל להתחיל ב... Woof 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 woof. שזה, לדעתכם? בטח כלב שהלך שם, כן? או שכן או שלא, אני רק מפרשן פה. ומה זה גרום גרום טאו? גרום וווף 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 גרום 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 שנכנס לתוך הבית? יכול להיות שזה חתול שנכנס לבית, יכול להיות גם שזה אותו כלב שהבעלים שלו משכו אותו והכניס אותו פנימה, אנחנו לא יודעים, אבל מעניין אותי לעקוב אחרי הדברים האלה ולראות מה אנחנו יכולים למצוא פה. פה אנחנו רואים דבר מאוד מעניין, יש כאן שלולית ואנחנו שומעים בה את הצליל צי, או יותר בגרמנית זה נשמע יותר טוב, בכל מקרה, אבל שימו לב שלא רק שיש כאן מיקום גיאוגרפית ובתוכו הצליל, אלא יש כאן הרבה יותר מזה. יש גם את הציל, אבל הוא גם מצטלב עם ה... וגם עם ה... וכולם מתנקזים לאותה נקודה. יש כאן איזשהו חיתוך של הצליל, מפגש. הלאה? מה זה ה... ששובר את המרחב, לדעתכם? יכול להיות שזה רוח, יכול להיות שזה מטוס, או טיל, או לא יודע מה, מה שנשמע הרבה יותר ישראלי. וזאת התנועה הפוסט-מודרנית, הרמטכ"ל הישראלי אביב כוכבי, עבר בין הקירות, והנה אתם רואים משהו שלפחות בדו-מימד, בעולם השוכלני, עובר בין הקירות הלאה. אנחנו יכולים גם לראות שיש מבנים ריקים שאין בהם קול, יש בהם שתיקה, יש בהם דומה, זה גם סבבה. הלאה? כן, אז רגע אחורה. אז זהו, אז אפשר למצוא עוד המון המון דברים, ויש עוד המון פריימים, אני לא אעבור את זה עד קוצר הזמן, אבל אני רוצה לסיים את המסע הזה ולקרוא קצת משל עצמי. גם אני הכנסתי לאנתולוגיה יצירה מרחבית, שהיא מסע שלי ברחובות תל אביב עם האוטו, כדי ליצור צורות של ספרות, מאחת עד תשע וגם הספרה אפס. והטקסט הוא מה שווייז, שהשתמשתי בו, הנחה אותי כדי ליצור את הצורות. בואו נקרא דלק שניים. אז כאן זה הספרה 4 בפלורנטין. נקודת מוצא, רחוב חיים בנתב, מספר 32. אנחנו מוכנים, סע בזהירות. הגעת, היד נמצא לימינך. נקודת מוצא, רחוב סלמה, מספר 50. אנחנו מוכנים, סע בזהירות. חישוב מסלול מחדש, בעוד 100 מטרים, פני ימינה אל רבנו חננאל. פני ימינה אל רבנו חננאל. פני ימינה אל הראש. הגעת, היעד נמצא לימינך. זה על הספרה 5, נקודת מוצא רחוב צבי ברוק, מספר 20. אנחנו מוכנים, סע בזהירות. בעוד 100 מטרים, פני ימינה אל טרומבלדור, ואז פני ימינה. פני ימינה אל טרומבלדור, פני ימינה אל פינסקר, הגעת, היעד נמצא לימינך. הערה, אם ההגעה לרחוב פינסקר מספר 40, שלמה חצי משימה. זה הזמן להפסקה במשאו של רחוב פינסקר מספר 40. חצי מנה משאו עם תוספת חינה, הרבה חמוצים, קנקן מים מינרלי וקפה לקינוח. המוצר המצטיין היה יואב, כאן חיברתי את הפלינדרום, חיפצה, רק סניף פינסקר הצמיח. אני אזכיר בהקשר של דברים שרן הזכיר, אז יש פה אנתולוגיה, הוא הזכיר את יוקו אונו, יש פה אנתולוגיה, מאמר בדיוק על הספר שרן ציטט ממנו, גרייפפרוט, שהוא באמת ספר של שירי הוראות, יש מאמר של מריק בן ישראל באנתולוגיה, שמנתח לעומק כמה מהשירים שם, בכלל מספר יוקו אונו, והזכרת אותו מפה גם,
שיש אחד הדברים הכי מגניבים מבחינתי כאן היה שזכיתי לראיין אותם, את ראש אוליפו ועוד אחד מהחברים, פול פורנל, ראש אוליפו ודניאל, לוין בקר, אז יש רעיון ארוך מפותל ומלא הערות שוליים וכל מיני טוויסטים מחשבתיים. עכשיו אני רוצה להזמין את נילי קופלר. נילי קופלר, בת 34, בוגרת הסטודיו למשחק שניסה נתיב לירושלים, שחקנית, יוצרת ואומנית ספוקן וורד, מופיעה בשם הבמה, אלן פוטלס. מייסדי פוטלס לעם ישראל, מנהלת אומנותית בפרויקט מראשיתו, עורכת שותפה של בקול רם, אנתולוגיית השירה המדוברת הראשונה בישראל, בהוצאת תיאטרון האינקובטור. עכשיו בכפיים. שלום. אז כמו שאלכס ציין, אני בגדול מעולמות הספוקן וורד והבמה במקור, והתרומה שלי לאנתולוגיה המגניבה שאלכס פה ערך היא מספר שירי אוטו-קומפליט. זה שירים שכתבתי עם ההשלמה האוטומטית של הטלפון שלי, לכן הבאתי אותו איתי, הוא שותף שווה ביצירה הזאת הפעם, אז תתן לו גם להיות פה. אז ככה, הטלפון הזה הוא פיקסל 3, מותקנת בו מקלדת של סוויפטקי, למי שמכיר, אבל בעצם לרוב המכשירים שמבוססים אנדרואיד יש איזושהי השלמה אוטומטית, וגם באייפונים יש איזשהו חיזוי מילים שכזה, אני פחות בקינה, אבל כל אחד במערכת הפעלה שלו. נסו ותהנו, אני יכולה לומר באופן אישי שמאז שגיליתי את השעשוע הזה, שום המתנה בתור לביטוח לאומי או קופת חולים כבר לא נראית אותו דבר. מה שאני בדרך כלל עושה זה אני פשוט בוחרת איזושהי מילה ואחרי שאני מקלידה אותה יש לי שלוש אופציות שהמכשיר נותן לי. אתה יכול להעלות את אהבה ולעשות את זה על פאוז כזה ואז גם נראה. אוקיי. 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 אז לא משנה איזה מילה אני אקליד, יהיו בשורה שבאמצע, שכרגע כתוב בה עוד שירי ומה שהיה כתוב שם, אלה האופציות להקלדה, ואז אני בוחרת, אחרי המילה הראשונה שאני המצאתי או הבאתי לשיר, אני נותנת את הטלפון להשלים את השאר. החוקים שלי הם שמותר לרדת שורה, ומותר למחוק אחר כך באיזה אקט של עריכה, זאת אומרת, אם התוכנה נתנה לי לכתוב את המשפט כמה טוב שבא אביב גפן, מותר לי למחוק את שבא כדי שיהיה כמה טוב אביב גפן. זה חוקי, מותר למחוק בדיעבד, ונרדת שורה. אבל באופן כללי זה רק מבין שלושת האופציות שלמטה. בואו נראה רגע את זה מההתחלה, תודה רבה. אוקיי. אהבה היא אופן השימוש באתר שלא הכרתי. בואו נעבור לשני, לדיוק. אולי לאט יותר. ועכשיו עשיתי פה עריכה קטנה, איך זה בא?
דיוק זה לוותר על מה שלא ניתן לתת לו שם חיבה. אוקיי, דברים מעניינים ששמתי לב אליהם, יש צירופים שהתוכנה מציעה כי ככה, כי ככה בנו אותה, נגיד מי שמקליט בית יוטף, בית או בית, הציעו לו בהשלמה אוטומטית בית הספר, בית כנסת, בית מרקחת, משהו כזה, שזה זה ככה, ככה, ככה באה המקלדת וההשלמה היא עושה את פעולתה, אבל יש דברים שהיא גם לומדת, כלומר אני הרבה פעמים מציגה את עצמי בכל מיני הודעות, ולכן המקלדת הספציפית שלי התרגלה שאחרי נילי בדרך כלל יבוא קופלר, כי זה השם שלי, אז אני כבר יכולה רק על ידי הקשה לכתוב שלום, אני נילי קופלר, מי פפפפפפ, זה כבר אוטומטי לתוכנה כי היא למדה את ההשלמות הספציפיות שלי. כשכתבתי את השירים עצמם, בעיקר הייתי סקרנית לראות מה התגלה שם, איזה מבחר מילים הטלפון יציע לי עכשיו, והיה שם כזה סקרנות ושעשוע. אבל כשהכנתי את הסרטונים לצורך הפרזנטציה של היום, הייתי צריכה לשחזר את התהליך הזה. ואז גיליתי שמה שפעם אחת קרה באופן ספונטני, לא בהכרח יקרה עוד פעם. יש צירופי מילים שהטלפון לא ייתן לי יותר, כי פעם אחת זה כנראה עלה שם, ואז מספיק פעמים שלא חיברתי בין מילה אחת לשנייה, הצירוף הזה פשוט יתנתק ולא יהיה קיים יותר בהשלמה אוטומטית של התוכנה. או תופעה הפוכה, שהצירוף מילים נעשה כבר כבול אחד לשני, כלומר לוותר על מה שלא ניתן לתת לו שם חיבה, בשם חיבה, אם שמתם לב, זה הופיע כצירוף כבר מחובר. ונראה עוד דוגמאות לזה בשניים הבאים. אז או שהשיר נעשה בעצם למות בעל פה על ידי האלגוריתם של ההשלמה הזאת, או שהוא לא חזר על עצמו שוב ונמוג אל העין. זה היה מאוד מעניין. בואו נראה רגע את ארס פואטיקה. פה נתתי את המילה כתיבה. ממש אפשר לראות את הלחיצות שלי אם אתם זריזים. של כל אחד היא עניין. חלמתי שאני רוצה לעשות את זה, וכשהתעוררתי עם חבר טוב שלי, ידעתי שזה יהיה להיט הכי גדול בעולם. ואחרון, כמעט אחרון. שלך, אבל בשנות ה-80 אני ממתינה. אם שמתם לב, המילה ממתינה פה נגיד לא הוצאה כהשלמה בזמן שצילמתי את הצילום מסך הזה, זאת אומרת כשכתבתי את השיר המקורי זה כן ניתן לי כאחת האופציות, ואז כשבאתי לשחזר את זה, זה לא היה יותר. וכתבתי גם שיר בונוס, לא יכולתי לעשות אותו ממש לייב, אבל זה הכי קרוב שיש. רגע, תעצור שנייה. כשניסיתי לעשות עוד טייק, גם כן גיליתי שחלק מהצירופים כבר השתבשו ללא היכר, ולכן בצורה המקורית שלו לא יכולתי לערוך אותו יותר, כי הצילום כבר צולם בלייב כשהמצאתי אותו. אז זהו שיר רונוס.
תודה רבה שבאתם. אני שמחה שנפגשנו. יש מצב שיש אנשים שאני לא רוצה להיות. אני לא יודעת איך אני אוהבת אותך. יש גם ספה בסלון. ופה ניסיתי לראות לאן זה עוד ייקח. בסוף החלטתי שנסתפק בזה. בגלל שאפשר למחוק אחר כך, קיוויתי שהוא ילך איתי לאיזה מקום טוב, אבל לא תמיד, לא תמיד ההמתנה משתלמת. תודה רבה. רן שחם. רן שחם נולד ב-1970 ברמת גן, עברית היא שפת האם שלו, אבל רוב חייו כתב בשפות אחרות, כאלה המובנות יותר ומכונות, פחות לבני אדם. כותב גם קצת בעברית. היה דוקטור למחשבים, אחר כך מוציא צעצועים. רן. הפרויקט שלי נקרא שירי כותרת, שירים שנכתבים כמעט מעצמם. נתניהו הודתה בעבירה. אסירים ביטחוניים פתחו תחת מעצר חשאיות שתי רופאות בגרמניה. משפט אחד מזדהר מאז שנמצאה בחופי נהר בצוות המסתורית. זה בעצם השיר הראשון שנוצר, ובזכותו התחיל הפרויקט. הוא מכיל חומרים ועולמות שמשותפים להרבה משירי הכותרת של עצמי. אפשר לראות, יש באופן טבעי נציגות מתפרד נתניהו, מופיע בהרבה מהשירים. יש נושאים ביטחוניים, הפוליטיקה, יש איזה נגיעות שואה, אם תרצו. בסוף קצת יותר עלום, קצת פחות ברור, קצת ממריא מעבר לקונקרטי יותר יד ששם. בעצם כל הפרויקט, זה שגלשתי לאתר של עיתון הארץ ב-16.6, ב-2.33 בצהריים, הסתכלתי על כותרות והופיע לפני פרוצדורה, הופיע לפני שיר, והפרוצדורה היא מאוד פשוטה. לוקחים את 7 הכותרות הראשונות באתר כסדרן, חותכים כל כותרת 3 מילים ראשונות, והנה קיבלנו שיר. ומזה זה התפתח, והמשכתי ליצור שירים גם מארץ, גם מ-Ynet וגם ממקור ראשון, סליחה, גם מישראל היום. זה מ-Ynet, מה-19.6. ילד כבן 10 מנהל במשרד החינוך. חשבנו שזה פיגוע. זה מה שחושב להיות בצד הנותן, לחיות בזיגזג רגשי. עניין של רגעים. ועכשיו אני אנסה באמת לתאר קצת באופן יותר ויזואלי. איך נוצר שיר כזה, אז מסתכלים על האתר של ישראל היום, מה-30.6, מתישהו בערב. מסתכלים על הכותרות, קצת מרחיב, ממשיכות קצת, נראה קצת יותר כותרות. אז פשוט אני הולך ולוקח את 3 המילים הראשונות, יש פה אין דרך לעצור את הפינוי, נתניה מחליט, אין דרך לעצור וכולי. ליצמן דורש פינוי נורמלי, כן, יש פה אנימציה, יש פשוט... אני הולך ברוט פורס, חותך לפי הסדר את כל הכותרות 3 מילים. יש עוד אחת שלא מופיעה פה. וקיבלנו שיר חדש. אין דרך לעצור. ליצמן דורש פינוי. יש ניסיון דה-לגיטימציה, רגל לפני הדחה.
ערב טוב דנה, גבר טבע למוות, הבנות שגורמים הבלמים. ומכאן הלכתי וגם בניתי מכונת שירים שתכף נראה, וגם נסעתי בקצת פורמטים לשחק קצת עם הפורמט, כי עם הפרוצדורה שלי, למשל לקחת 4 מילים לשורה, פחות או יותר שורות, וגם אחר כך נראה שעוד מקורות ועוד כל מיני רעיונות איך להסתכל על השפה של השירים, איך למקד אותה בכל מיני אזורים. והעיקרון שהיה מאוד חשוב לי זה שהפרוצדורה תהיה פשוטה, שתהיה מובנת גם לקורא, אולי אפילו יותר חשוב שתהיה מובנת ליוצר. זאת אומרת, לחתוך כותרות זה אני יודע, לא טיפי של אינטליג'נס וביג דאטה ומשין לרנינג וכל הצרות האלה, פשוט לפתוח אתר, לנסות לזהות את התוכן שלו ולחתוך כותרות, משהו שהוא ביכולות שלי. אז הנה התיאור של המערכת. מצד שמאל, בערך חדר חדשות, מערכת של עיתון, של אותה חדשות, מהצד הזה מעדכנים את האתרים, ומהצד השני יש את המחשב הנייד שלי שעובד וגוזר ויוצר שירים, אני גם נמצא ברקע. בלב המערכת יש תוכנה שמתעוררת פעם בשעה, כמו שאמרתי, לוקחת את השבע כותרות הראשונות מהאתר, וחותכת אותם שלוש מילים ראשונות, חוזרת לישון, זאת המערכת שלי. והמכונה פועלת בעצם כמעט, בערך פעם בשעה, 24 שעות ביממה, 35 ימים בשנה, זו מכונה מאוד פוריה. ומאוד פוריה כדי כך, שאם מסתכלים בספר השיאים של דינס 2019, מצד שמאל יש פה את ג'ון ברגמור, מסתבר שזה המשורר הפורה בעולם. 6,000 שירים וכמעט 170 אלף שורות של שירה. לשם השוואה באמצע שייקספירים כמעט 88 אלף שורות של שירה. ואני בעיניים עצומות, ידיים שורות, ואולי תוך שנה הולך לקבוע שיאים מטורפים. אז זה כוחה של המכונה. עוד משהו נחמד שרציתי להראות, שברגע שיש שיר, קודם כל נקריא את השיר. אסור לאבד תקווה, נזק כבד נגרם למערכת, אם התעניינו רק בסקס, דובר צה"ל וניסיון. האם ימנים מסוגלים להיות? מהר לפני שיגמר, מדריך, סבון כן, מגהץ לא. אז מה שרציתי להראות בשיר הזה, זה בדרך כלל כשקוראים את השירים שנוצרים, כל אחד ימצא את האסוציאציות שלו, איזה תקווה אנחנו מאבדים, איזה מערכת נגרם נזק כבד. לי למשל סבון שם בסוף מזכיר שואה, הרבה גם מזכיר משואה, אבל גם סבון. ומעניין להסתכל אחורה, להסתכל על הכותרות שיצרו את השיר, מה באמת היה שם. זה סתם שם שעשוע, אבל שעשוע נחמד. אז בעצם התקווה הייתה של המוחים בדרכון, המערכת היא של הרכבת, ומרגיע לראות שהסבון זה בעצם דברים שההודים מנביאים ומביצים לא. אני חושב שגם בישראל המוסר דומה, אני לא בטוח, אבל זה השתנה. נמשיך. כן, עכשיו, ככל שהתקדמתי עם הפרויקט, אז ניסיתי לראות איזה דברים עוד אפשר למצוא. למשל, פה היה הרעיון של להסתכל על חלק של האתר, למשל פה זה חלק הדעות של הארץ, תכף אחר כך נראה חלקים אחרים של גלריה, של ספורט. והרעיון הוא שברגע שיש כותרות שהן באותו אזור, זה מגבש את השיר בצורה אחרת, השפה גם של כל חלק היא קצת אחרת. יש פה משהו שיוצר שיר עם כאן אולי פחות, ודעות פחות מהן, תכף נראה שיוצא שירים מאוד שונים באופי מהשירים של הכותרות הראשיות. אז פה הכוח לא חולן לנצח. המעט שנדרש הוא לומר, נס לא היה שם, כוכב עם יושב לנו מלחמה, להגדיל את תקציב הביטחון, עם מלוכד, עם מלוכד וממולכד, האם טראמפ מתחיל לראות? זה דרך אגב הארבע מילים בשורה, מהניסיונות של מספר מילים שונה. אתם כבר רואים שבגלריה החופי הוא לגמרי שונה. מגמת הברדים הווירטואלי, טרלול מענג בהתאהבות,
בלי חולצה ובלי עקוב אחר שינויים. המדע הבדיוני הפך השילוש הקדוש של יקרה בירושה שלי. ועוד אחד מעולם הספורט. האיש שיצא מאוכזב, ומעולם לא. ישראליות באירופה, גם בצרפת מכירים. פייבוריטית לזכייה, הפועל, קליפרס, לייקרס, או אני עושה. אז זה מעולם הספורט. והדבר הבא שניסיתי זה גם להוסיף פשוט עוד מקורות, לא יודעת כולם אני מבין פה, אבל כמה דוגמאות, זה מוואלה. נתניהו וליברמן נפגשו, מרוויחים יותר ממנכ"ל. הייתי באלה, רק מנה כזאת תעלה. אחרי פגיעה מינית, דברים טובים קורים. יצא שישנתי בבוקר. זה ממקו, היו מספר פעמים. הוא גרר אותי, כביש 6 נמלט, איבדתי את עצמי. הדיווח על הניסיון, המחלוקות העיקריות על עם שר נתניהו. והמשכתי גם לאזורים בתוך מקו, וממקו פוד, אוכל הטריק הביוני לפירה. מתכונים לסוכות ככה, האם לשתות קפה, מה זה קפה, איך מכינים קפה. שלושה מתכונים לארוחת שבת. ואחרון חביב מהאזורים של מאקו זה מאקו סלבס, ואני לא מכיר פה את כל הדמויות, לא יודע אם אתם, אבל עדיין מעניין. דור ועדן השיקו, אנה גול פרסמה. מביפו שמרגי ונורגה, שמרגי ונועה סולחה, הצעד של אופירה אסייג בדרך. טל נכנסה ואמרה, שיא השיאים, אופירה. השורה האחרונה צריך לקרוא בטון בת מצווש, אבל אני לא... אבל אם כבר הגענו לסלאבס, אז כמובן באופן טבעי אנחנו עוברים לדף האינסטגרם של הפרויקט. יש דף, אני מעדכן אותו, משתדל באופן סדיר, תדיר. יש שיא אחר, אני סביב השירים, כמו שאתם רואים, אני דוגמה פה משמאל, ואין תגובות. שלושה לייקים, אחד של אשתי, אחד של אלכס, תודה. עוד אחד נציג הקהל הרחב, זה מוזמנים לנהור, לעקוב, לחבר, לעשות את זה. אני עשיתי לך את הלייק. בבקשה. לא, אני עשיתי את הלייק. יש ויכוח מי עשה את הלייק. כן, כל לייק שהוא... אני עשיתי את הלייק הזה וגם אלעד. כמו אלף במקום אחר. אז זה דף האינסטגרם, אתם מוזמנים באמת להסתכל פה על מה הדברים. כאן נחמדים. ולסיום, שיר מהיום. שעות לפקיעת המנדט, אישה נשאלה שאלות. כך עשוי להיראות. הרכב נפל לתוך המדען מודיעין, היישוב. כך נראו כאן. שריפה גדולה מתפשטת. זה שיר מאחר בצהריים. ודבר אחרון זה עניינים קוסמיים. הסברתי על הפרוצדורה ועל ה... פורמט, העניינים לפורמט, והבחירה בתורים חדשות, והיום בעצם המכונה עובדת 24 שעות ביממה עם 12 מקורות שונים, יוצא אותמות, אבל אני חייב להודות שיש ימים שהשירים שיוצאים באותו יום הם פחות ראויים נקרא לזה, אז נחמד לדעת שב-16.6, ב-2.33 שגלשתי לאתר הארץ, הסתכלתי עליו וקפצת שיר וקפצה פרוצדורה, אז אני רוצה להגיד תודה לקוסמוס, ולא פחות חשוב, אני רוצה להגיד תודה לאלכס ולאורית, וזו גם מופנה על כל התמיכה, העזרה, ההכוונה, תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה להזמין את דוקטור ליאור זלמנסון, מדרשו הביתי. ליאור זלמנסון, חוקר טכנולוגיה באוניברסיטת תל אביב, ואמן דיגיטלי יוצר לבמה, למסך, לגלריה ולדפוס. ליאור הוא מייסד והמנהל האמנותי של פסטיבל פרינסקרין לאמנות ותרבות דיגיטלית במדיאטק בחולון. לפחות... זה הרי של המדיאטק. כמה מהר דברים יוצאים מזה, אפרופו כותרות, יוצאים מסיני. הוא משתדל לזוז לפעמים מהמחשב, אך לא תמיד מצליח. עובד בימים אלו על ספר שירה ראשון, העתיד לראות אור בסדרת נוסח והוצאת מקום לשירה. בואי. יכולים לנחש מי העורך. אמס. We should put it. שלום. אני מודה, זה לא פשוט להיות פה, כשאני בעצם גם
בכל המקומות, בתודעה שלי לפחות, אני חושב, וואי, אין מה, האירוע הזה הסתיים את 9:30, כי יש פה אירוע נוסף ב-10, שהם צריכים להתכונן בהרבה. אז אני אהיה די מהיר. אנחנו במצב טוב? אוקיי. אם אתה אומר, אז סבבה. אז אני חושב שיש לי עבודה קלה. כי בחרתי את אחד הפרויקטים, לדעתי, שאפשר לדבר עליו, אפשר קודם כל רק להראות אותו, ואני חושב להקריא אותו יהיה מספיק, אבל מדובר בפרויקט של שחר פרדי כסרב, אומן אהודה לפסטיבל ובכלל, שיש לו אפילו עבודה פה במרכז באמנות דיגיטלית, איך שאתם נכנסים, ואני אגיע לזה יותר מאוחר. אני אקריא את זה מתוך הספר, כי אני בקושי רואה מהמצגת, אבל... שנייה וחצי, זה היה טוב, זה היה מסומן, עם זה. מישהו היה בתערוכה שלו במוזיאון תל אביב? אוקיי, יש פה בודדים. אז לא לספיילר, שנייה. בואו נקריא את זה, אבל לפני זה אני כן אספר לכם שמדובר בתיאור, תיאור מילולי. אתם רואים אותו בעברית, אבל במקור הוא היה באנגלית. ולדעתי שחר בתרגום לעברית, לי לדעת את הבדוק, הכניס טיפה יותר ליריקה. הוא קשיח, קודם כל שויות בכיסא אוויר. הוא קשיח, יבש וחלק. כשמעבירים עליו את האצבע בכוח, הוא מפיק חריקה פלסטיקית, צליל של רצפת אולם. צורתו מוגרת, כדורית, אבל בשני מקומות הוא מתכנס ונוצרת שקרורית, שקרורית, ממה זה נכון? קטנה. הוא חלק מאוד, אבל אחת השקרוריות, צעירה וזיפית. כשנכנסים לתוכו, מתגלה לחות. אין בו שום קילופים, הכל בו מוחזק, אחיד ואחוז. בתוך הפנים הדחוס יש עמוד שדרה, שמחבר את השכחוריות החיצוניות. בקצה אחד של עמוד השדרה זיפים, ובקצה השני מקלון. לאורך העמוד שזורות מהן שבועיות קטנות וקשיחות, שאי אפשר למוך, הנחות בתוך כיסא אוויר. מה ששמעתם כרגע זה תיאור. והתיאור הזה נכתב בעצם כמו שכתוב פה באנתולוגיה, כמעט על ידי אדם עיוור, שצריך לתאר איך משהו מרגיש בלי להגיד את המילה שלי, כמו המשחק הזה שאתם משחקים שאסור להגיד למה מדברים, אפשר להשתמש בכל מילה תיאורית אחרת. הטקסט הזה נשלח על ידי שחר פרדי כסלב למגוון של מאירים מדעיים. הוא בעצם תיאר להם פה פרי. והוא תיאר אותה בספציפיות כזאת, בפרמת פירוט כזאת, כמו שבעצם מתארים באמת למישהו שאנחנו, זאת אומרת, תיאור מופלא, הייתי אומר, אבל אולי נראה לכם כמה דוגמאות, אם תוכל לעבור קצת קדימה. מישהו דרך אגב יש לו ניחוש, מה זה היה הפרי? אני מזכיר שויות בכיסא אוויר, אני רק אתן כמה רמזים שוב. יש, הוא קשיח, יבש וחלק, מעבירים עליו את האצבע, מפיק חריקה פלסטיקית, צליל של רצפת אולם, צורתו מורגלת כדורית, בשני מקומות הוא מתכנס, בשני מקומות מנוצרת שקרורית קטנה. בוא נראה דוגמאות, אולי נראה עוד שנייה. אז זה ניחוש אחד, אנחנו רואים פה מהר ומהרת מדעים, השמות קצת מופיעים בקטן, אז אני לא מצליח לתת את הקרדיט הראוי. בלאציסלב סנקו, ועוד, בואו נראה עוד דוגמה אחת, זה איור מדעי אחר, אז יש פה כבר פרשנות אישית, סובייקטיבית אחרת לגמרי, ואני אגיד לכם, מה מרגיז אותי בפרויקט הזה, בסדר? ואני חושב במוזיאון זה מוצג בצורה יותר טובה, אם יורשה לי לומר, אני חושב שמה שמרגש אותי אישית בפרויקט של פרדי, זה באמת, הוא נחשב בסוגה שנקראת היום, crowdsourced art, אומנות שנוצרת בשיתוף עם הקהל. אני חושב שהחלק המרגש ביותר בעבודה שלו הוא לאו דווקא הפעולה הלירית, השירתית, אלא מערכת היחסים. מערכת היחסים בינו לבין המאייר המדעי, מערכת יחסים בין של תקשורת ושל שיח חרשים, מוצג, או שיח בין עברים, הייתי אומר גם, שמנסים לתאר אחד לשני את העולם. עיוורון מסוים אצל כל אחד מהצדדים. ולכן, מה שיפה בפרויקטים של crowdsourced art זה המגוון המדהים שהיום אפשר לגעת בו ולהשתמש בו,
כשהעולם פתוח בפנינו, הרי כל אחד מאיתנו יכול ללכת לאתר כמו Amazon Mechanical Turk או MicroWorkers ולבקש משימה מהקהל ולקבל מיליון של תשובות, או אני מגזים קצת, אבל 1,000 תשובות בקלות תוך כמה שעות בודדות, ופתאום לקבל איזו תמונה של הקוסמוס, חוכמת המונים, מוח כוורת, יש לזה כל מיני שמות. אני בעצמי, מרן הדס שיושב פה, אנחנו ביקשנו מאנשים שלא יכולים להיכנס למוזיאון ישראל, לתאר לנו משהו שהם חושבים על יצירה, על בעצם ארטיפקט ארכיאולוגי, פרויקט שנקרא מאזינים לאויב. לאחרונה ביקשתי מאנשים שעובדים במקצועות האלה, שהם עובדים במייקרו-ווקרס, מעין עובדים שהייתי אומר, יש כינוי להם, קוראים להם artificial, artificial intelligence, הם עושים משימות לפעמים שבינה מלאכותית כבר הייתה אמורה לפתור ומאיזושהי סיבה היא לא עושה את זה מספיק טוב, הם מתייגים תמונות, הם מסדרים דברים. וביקשתי מהם לתאר לי את הפחדים שלהם, וקיבלתי 1,000 פחדים של אנשים במקומות האלה. וכל הפרויקטים האלה, וגם הפרויקט של פרדי, מה שמדהים זה המגוון. בואו נראה עוד כמה דוגמאות, לפני שאנחנו נגלה את הפאנץ'. אז אתם יכולים לראות עוד דוגמה, אנחנו מתקרבים. יש למישהו כבר ניחוש, איזה פרי, ברוב אנחנו לומדים מהציורים השונים מה ככל הנראה זה. אז אנחנו רואים פה את הייצוג של הסיירות שהוא דיבר עליו, אנחנו רואים את השקעים, בוא תמשיך הלאה. עוד אחד, זה כבר, אני חושב, קצת מוצלח יותר ויותר. בואו אולי נגיע לפאנץ'. עוד אחד, ונדמה לי שזה הדוגמאות כולם. ואנחנו יכולים, מישהו כבר יש לו ניחוש? תפוח. תפוח, יפה מאוד. בואו נראה את ה... בדיוק. תפוח ותשמוע לטימי שאני לא, אני לא אתאר. אבל אני חושב שבעצם מה שהשירה הקונספטואלית הזאת ספציפית עושה לי, זה היא גורמת לי באמת הנאה גדולה מאוד בעצם מלחיות בעולם גלובלי. הרבה ממה שאנחנו עושים פה בפסטיבל, זה הרבה פעמים להעלות את הבעיות ואת האתגרים של החיים בעידן דיגיטלי גלובלי, אבל יש משהו ממש ממש מרגש ביכולת הזאת לייצר תקשורות חדשות עם אנשים ברחבי העולם סביב יצירה משותפת. וכמובן שהדבר הזה גם מעלה שאלה של מי היצירה הזאת ומי באמת פה היוצר של הפרויקט הזה. שזה כמובן מלווה הרבה מהיצירות הקונספטואליות שראינו גם הערב. האם זה האלגוריתם או האדם, האם זה האתר או המשורר. ואני חושב שכולנו מתמודדים כמשוררים קונספטואליים עם המחשבה הזאת והדילמה הזאת. חלק אוהבים לתת את הקרדיט ונותנים פה, כאמור יש קרדיט מסוים למהם, וחלק עושים אפרופריאשן עד הסוף ולוקחים אותו לגמרי. שחר פרדי כסלו בשנה שעברה הציג פרויקט אחר במוזיאון הייצוב, שם היה פסטיבל שנה שעברה, ובו לימד שני אנשים לצייר, לימד שני אנשים, סליחה, שתי אישויות, בוא נקרא לזה אישויות. אישות הראשונה הייתה המחשב, הוא הראה לו המון המון ארטיפקטים מהמטרופוליטן קולקשן, וניסה לגרום להם למחשב להיות אומן. הדמות השנייה, האישות השנייה הייתה הבן שלו, הקטן, שגם הוא בעצם הראה לו המון דוגמאות לאיך צריך לצייר ומה בעצם, איך לזהות ציור, ובסופו של דבר הבן יצר את הציורים שלו עם הכותרות שהוא המציא לעצמו. והעבודה הזאת, זו עבודה שעבדנו עליה, ומה שהתלהבתי ממנה כשעבדנו עליה, זה באמת המחשבה הזאת של למידה זו למידה, ומערכת יחסים זו מערכת יחסים. ואני חושב שהרבה מהפרויקטים באנתולוגיה הזאת בוחנים בעצם גם את המערכת יחסים שלנו עם המחשב, עם האייפון, עם האלגוריתם ועם המתכנת העלום הסמוי שכנראה היה מאחורי זה, או פשוט עם הסטטיסטיקה. ומצד שני, בוחן את המערכת יחסים שלנו עם העולם ואת ההבנה המשותפת שלנו ביחד כשאנחנו מגלים את המגוון הזה. הרבה מההנאה שלנו
היא בפיצוח המשותף של התרבויות. אתמול היה פה לב מנוביץ', הוא לא משורר קונספטואלי, אבל הוא הוגה ניו מדיה, וגם הוא מתעסק בקלצ'ר אנליטיקס. הוא הראה ופיתח פה, אלכס היה פה, והוא פשוט פורס לנו על פני העולם את כל תמונות האינסטגרם, או את כל שערי הטיים, או את כל שערי המנגה, כדי לגלות לנו מציאות חדשה. אז בסופו של דבר, כשאני מגיע לשירה קונספטואלית, והסיבה שאני מאוד אוהב את הז'אנר הזה, זה בגלל באמת שבשבילי זה לא רק לגלות משהו חדש בטקסט, זה לגלות יופי בעולם, במובן הכי קלאסי של השירה, כמו של פעם כזה, כמו שכבר אולי לפעמים יוצא מהאופנה במאה ה-21 או סוף המאה ה-20. אני רוצה לסיים בשיר של הקרימי שלי. אני כאמור גם מאוד אוהב לעשות crowd source art ולהשתמש בקהל, אבל דווקא זה לא הפרויקט שבאנתולוגיה. באנתולוגיה עצמה השתמשתי באילוץ הבא. בעצם אני הולך להקריא לכם מה שקראתי לו שירים שווי החוצה. Songs worth spreading. יש טריידמרק על המילה worth spreading, אני לא יכול להגיד את זה באנגלית, זה של טד. אבל בעברית זה בסדר, זה שירים שווי החוצה. והאילוץ היה כזה, מדובר, הרי מה זה TED? TED זה אולי ההרצאה המופקת ביותר בעולם. וכל מי שקרא ספרים או הסתכל בה הרבה בהרצאות TED, כל הספרים האלה של איך לדבר כמו TED, אתם יודעים שצריך לפתוח בגדול ולסיים בגדול. להיות שכירים נורא בהתחלה ונורא נורא בסוף. אז אמרתי, הזמן חשוב כל מה שבאמצע. בואו ניקח את השורה האחרונה, הראשונה, והשורה האחרונה של TED, ושמות השירים הם יהיו פשוט התגיות הראשונות של שירת טד. אז אני אתן לכם כמה דוגמאות, ובזה אני רואה את הזמנים, אני אסיים. אסון טבעי, נושאים גלובליים, שינוי אקלים. אני מעוניין לספר לכם סיפור על שינוי ועל אקלים, אבל זהו סיפור על אנשים ולא על דובי קוטב. זה פשוט נמס. ביומכניקה, חיידקים, ביוטכנולוגיה. אני רוצה שתיגעו בפניכם. אתם מרגישים את העתיד. אהבה, התמכרות, דיכאון. בשלב מסוים בחיינו, כמעט כל אחד מאיתנו יחווה שברון לב. אתם תחלימו. בידור, מדיה חברתית, התמכרות. הבן שלי והאייפון נולדו בהפרש של 3 שבועות ביוני 2007. שעמום באמת יכול להביא להברקה. בינה מלאכותית, מצחיק, קומדיה. טכנולוגיה עתידית תמיד מלווה בשני דברים, הבטחה והשלכות בלתי צפויות. השאלה האמיתית היא עד כמה אתה אנושי. אחרון, פילנטרופיה נושאים גלובליים ילדים, אני ב-MIT כבר 44 שנים, זו נחיתה די רכה. תודה רבה. תודה רבה, ליאור. אני רוצה להזמין, יש לנו עוד דובר אחד ועוד ביצוע אחד, ואני רוצה להזמין את האדם היחיד שאני לא יכול לקרוא את הביו שלו מהאנתולוגיה, כי הוא לא מפרסם באנתולוגיה. תומר ליכטש, הוא לא מפרסם באנתולוגיה מסיבה מאוד מאוד טובה, הוא היה מאוד עסוק בלהוציא ספר מאוד מאוד יפה שנקרא שירים דפוסיים, שיצא לאור השנה והייתה לי זכות לערוך אותו, והספר הזה פשוט לא השאיר שום דבר מהאנתולוגיה מלבד את תומר עצמו, which is what we're having. ערב טוב, ב10 דקות הקרובות פחות או יותר אני רוצה לקרוא 2 שירים מתוך האנתולוגיה של משורר צרפתי בשם ז'אן ז'ואל. אני שורף את השורה הראשונה כדי לחשוף מיד אמיתה ראשונה. אם שירי מטרו מתאימים לדיבור ידעני אודות חוויה או שירה, זה משום שהטיק טק החיצוני שכנגדו המילים מקמרות את גבן דומה למדי לזמן החולף כשנוסעים במנהרה בין 2 תחנות מטרו. השינוי הרציף של הצל מבעד לחלון ושל האור מתחרז היטב עם פסי הזברה כשהיא נעמדת על רגליה האחוריות. שחור, לבן, שורות ורווחים נערמים.
קרונות רועדים, יש שקט בשעה שאני מתכונן להרצאה שאתן ב-28 בנובמבר, יום שלישי הבא. אני כותב בלהט, שלא היה לי כמותו בשירי המטרו הקודמים, אולי מתוך החשש שאצטרך לקרוא אותו בקול מול קהל, ומודע לנוחות שבאפשרות לסגת או לתקן שכאן במידה רבה איננה קיימת או רצויה, אך אפשרות אחרת תגיח מן האנרגיה של המצב הכפוי. אני נוצר את הידיעה שמספר השורות של השיר הזה נקבע על ידי נקודתו הידועה של יד הנסיעה. השורה האחרונה, מבלי שתכננתי דבר, נכתבת ברציף של תחנת למואט. ז'אק ז'ואה, משורר צרפתי, נולד ב-1947, בשנת 1983, אחרי 5 שנות לימוד, הצטרף כחבר רשמי לאוליפו, שהזכיר רן הדס, ותכף נדבר עליו קצת יותר. ז'ואה הוא מעין כותב סדרתי, משנת 1992, הוא כותב שיר יומי. הוא כתב רומן בהמשכים, סדרתי שעדיין מתמשך, שמכיל כיום כ-2,000 פרקים. ב-83, כמו שאמרתי, ז'ואה מצטרף לאוליפו, אוליפו היא קבוצת מתמטיקאים וסופרים צרפתית שנוסדה ב-1960 בצרפת לצורך יצירת מבנים ודגמים ספרותיים שמבוססים אילוצים או אלגוריתמים. בצד ימין של השקף הזה אנחנו רואים את סיפור בדרך שלך בתרגום עברי קצת קשוח למעין סיפור אתה הגיבור של רמון קנו, אחד ממייסדי האוליפו בשנות ה-60, ובצד שמאל אנחנו רואים שיר אוילריאני, שיר שמצייד לחוקי אוילר על גרף, מבלי להיכנס אליהם כרגע, נמשיך הלאה. אנחנו בעצם יכולים לראות בשקף הבא את הספר שנחשב הספר הראשון של אוליפו, ספר של רמון קנו שנקרא 100,000 מיליארד שירים או 10 בחזקת 14 סונטות, ספר שניתן לדפדף בו ברמת השורה ולייצר 100,000 מיליארד קומבינציות שונות של שירים. בשקף הבא אפשר לראות את ההכנות של ז'ורז' פרק, גם חבר אוליפו ואגב אחד המורים של ז'אק ז'ואה שאנחנו מדברים עליו בערב אוליפו, ההכנות שלו לקראת חיים הוראות שימוש, ספר שנכתב באמצעות אלגוריתמים, כל מיני צעדים שהוא לקח על המטריצות האלה, אם זה צעד פרש או צעדים אחרים, סליחה, ולמעשה אסף נתונים לכדי סיפור. בשנת 2000, ז'אק ז'ואה, חבר אוליפו ותיק כבר, מוציא את שירי מטרו בהוצאת POL שמוציאה את רוב ספרה בהוצאה צרפתית. שירי מטרו מורכב משירים שנכתבו במטרו בפריז, אבל הם נכתבו לפי איזשהו חוק מסוים, משחק מסוים, כמו כל דבר אוליפיאני, יש להם איזשהו מנגנון שנמצא מאחוריהם. מהו שיר מטרו אם כן? מהו שיר מטרו? בשקופית הבאה למעשה יש את השיר השני של ז'אק ז'ואה מהאנתולוגיה, שאני אקרא עכשיו ומסביר בדיוק מהו שיר מטרו. מהו שיר מטרו? מפעם לפעם אני כותב שירי מטרו, זה אחד מהם. רוצים לדעת מהו שיר מטרו? נניח שהתשובה היא כן. ראו אם כן מהו שיר מטרו. שיר מטרו הוא שיר שחובר במטרו בזמן הנסיעה. שיר מטרו, מספר השורות הוא כמספר התחנות בדרך, פחות אחת. השורה הראשונה מתנסחת בראשכם בין שתי התחנות הראשונות, כולל התחנה שממנה יצאתם לדרך. היא נכתבת על הנייר ברגע שהרכבת עוצרת בתחנה השנייה. השורה השנייה מתנסחת בראשכם בין התחנה השנייה לשלישית. היא נכתבת על הנייר ברגע שהרכבת עוצרת בתחנה השלישית וכן הלאה. אין לכתוב שורה כשהרכבת במצב תנועה. אין לנסח שורה כשהרכבת במצב עצירה. השורה האחרונה של השיר הזה נכתבת ברציף, של השיר נכתבת ברציף של התחנה האחרונה. אם הנסיעה שלכם דורשת החלפה אחת או יותר של קווי רכבת, השיר השני יכיל שני בתים או יותר. עצירה בלתי מתוכננת של הרכבת בין שתי תחנות היא תמיד רגע בעייתי בכתיבת שיר מטרו. למעשה, המנגנון שעומד מאחורי השיר הוא מאוד מאוד פשוט וישיר. אנחנו עולים בתחנת עלייה, אנחנו כותבים
בכל, מנסחים איזושהי שורה במהלך הנסיעה, בכל הצירה כותבים את השורה הזאת, וכך הלאה והלאה והלאה, עד התחנה האחרונה שבה אנחנו יוצאים מהרכבת, עומדים על הרציף, כותבים את השורה האחרונה, ויש לנו שיר מטרו. במקרה של החלפה, אנחנו הולכים בעצם לתחנה הראשונה באלגוריתם, ומתחילים את הכל במסגרת אותו שיר, רק עם בית נוסף, וכמו שאנחנו יכולים לראות, הצירה בלתי מתוכננת היא באמת רגע מאוד בעייתי בשיר מטרו, שבה, זה הרגע היחיד שבו למשורר יש איזושהי בחירה עצמאית שלא נמצאת בחוקים. שקף עולה בבקשה. בשנת 1952, שומבר דלו, אחד מתכנני העיר פריז וסוציולוג צרפתי, יוצא למחקר ברובע ה-16 של פריז ומעוקב במשך שנה אחרי סטודנטית לפסנתר ברובע ה-16. הוא מסרטט את המסלולים שלה, וב-1958 גי דבור, סוציולוג צרפתי אחר, מצטט את המחקר הזה וקורא למפה הזאת משולש בעל ממדים קטנים ללא חריגות ששלושת קודקודה ומהאקול דה סאם פוליטיק, בית ספר ללא פוליטיקה, מעונה של הסטודנטית והמורה שלה לפסנתר. לשם השוואה, שקף הבא, רובע ה-16 נמצא ביחס לפריז, זה הגודל שלו, כלומר במשך שנה הסטודנטית צרפתית הזאת עשתה את המסלול הזה, שקף הבא. גי דבור, אותו סוציולוג צרפתי שמצטט את שומבר דלו, בשנת 58 מייסד את הסיטואציוניזם שמתבסס על תיאוריית הסחף או דריווה. סחף הוא טכניקה של מעבר מואץ דרך סביבות מגוונות. שקף הבא, בבקשה, שאנחנו יכולים לדבר על כמה מאפיינים כלליים של עקרונות הסחף, התנהגות משחקית, הכרה בתוצאים בעלי אופי פסיכוגיאוגרפי, למשל שירים שיוצאים מתוך המשחק. המרחב שבחקירה הוא תמיד פונקציה של בסיס היציאה. חקירת המרחב דורשת קביעת בסיסים, כמו למשל תחנה אחרונה, תחנה ראשונה. המרחב המקסימלי של שדה חקירה אינו עובר את שטחה של עיר גדולה, והמרחב המינימלי, שזה המרחב שבו אנחנו מנסחים שירי מטרו, יכול, כותב דבור, להתבצע ברובע אחד בתחנת מטרו אחת. לסיום, ציטוט יפה של דבור מתוך תיאוריית הסחף הוא, המקרה הקיצוני ביותר של סחף סטטי הוא יום מבלי לצאת מתחנת הרכבת סן לזר. נחזור לז'ואה. השיר שקראתי בתחילת הערב הזה מכיל הערת שוליים קצרה בסוף השיר על המילה למועט, שהיא בעצם שמה של התחנה, של טירה ידועה שעל שמה קרויה התחנה, ובצרפתית זה גם אילמות, אילם. ושקראתי את זה הייתי קצת מופתע, הייתי פתאום חשבתי שמדובר באיזשהו קישוט שירי או איזושהי פואטיקת יתר, אבל אז הבנתי שלמועט זה הנקודה הכי לא אילמת בשיר, למעשה זה הנקודה היחידה בשיר שאני יכול למקם אותה על המפה ולתת לה ממדים אמיתיים. למעשה אני יודע עוד דבר על שיר מטרו, אני יודע שבשיר מטרו מספר השורות הוא כמספר התחנות בדרך פחות אחת, מה שאפשר לי בעצם לספור את כמות השורות ולמצוא מאוד בקלות את המסלול האפשרי בסבירות גבוהה ביותר, שאפשרה לייצר את השיר הזה, ובאמצעות גוגל גם לקבל בעצם את רשימת התחנות, השמות שלהם, והזמן שלקח לעבור בין כל אחת ואחת מהן. אחרי שיש לי את זה, בעצם יש לי קו. הקו הזה מכיל המון מידע. יש לו התחלה, אמצע סוף, יש לו נקודות עליו שכל אחת מהן מייצגת איזושהי נקודה על המפה. אני יכול לחבר אותו לגרף של שומבר, למפה של שומבר, שאגב, התחנה למועט נמצאת בפאתי הרובע ה-16 ששומבר חקר כ-50 שנה לפני. אני יכול לענות את כל הנתונים שלו על קובץ אקסל ובעצם להתחיל לשאול שאלות. אני יכול להסתכל בויקיפדיה, לגלות שמהירות המטרו הממוצעת היא 20 קילומטר לשעה, ובעצם לחשב את המהירות, את משך זמן הניסוח בין תחנה לתחנה. למעשה אני יכול להציג גרף, שבגרף הזה, בשקף הבא, אני יכול לראות כל שורה, את המיקום שבו היא נכתבה ואת משך הזמן שבו היא נוסחה עד לרגע כתיבתה. בגרף הזה גם אנחנו רואים שמשך השיר המחושב לקח 23 דקות, שמאוד תומה לתוצאה של גוגל, אמרה 24 דקות, זה 23.28 דקות. משך הכתיבה נטו לקח 3.75 דקות, וזה על פי התבוננות בסרטי יוטיוב של המטרו וכמות זמן של פתיחה של סגירת הדלתות. אנחנו מגיעים לחלק האחרון של ההרצאה הזאת, לסיום, ובסיום הייתי רוצה לקרוא מחדש את השיר הזה שקראתי בפתיחת הערב, הפעם באוף ביט, קצת יותר קרוב לאופן שבו הוא נכתב, נהגה, נוסח או נחשב. ברקע אנחנו יכולים לשמוע, אם תגביר את שני הערוצים
מדהים. אנחנו יכולים לשמוע את רכבות תחנת למואט ותחנת רפובליק, שממנה יצא השיר הזה. וכעת אני אפרוש הצידה, וכולנו ביחד בדממה מוחלטת ובאוף ביט נקרא את שיר המטרו של ז'אק ז'ואל. אני מתרגש מאוד, כי זה פעם ראשונה ששיר שלי
פורסם, זה פעם ראשונה שאני אקריא יחד דפוס. אז עמוד 140. זה כל משפטי הפתיחה שלי בטינדר מנובמבר 2013 עד אוגוסט 2017, לפי הסדר. טינדר. היי. היי עינב. Hey Lizzie, nice. Natalia, hey Ellie, hey. Sexit, hey Ael, hey. Hey Mor, what's a big thoughts? Is that Zera? Hey, Hayush, hey. היי חרמנית, קריפי, וואו, איזה שם. היי גילי, היוש, היי שלומית, היוש, היי קרן, היי, היוש, היי היי, היי, היוש, היוש, ערב רב, היי יפעת, היי ילדת יום הולדת, היי אורית, היי שירה, היי מיכל, היי אלה, היי אוש, היי קרן, היי טל, היי שרון, היי מרים, היי שלי, היי היי, היי יעל, היי ליבי, היי אוש, היי רמית, היי הילה, היי לירון, היי מיכל, היי אוש, היי שחר, היי גלית, היי איתה, היי שיר, היי, היי יפעת, היי מירב, היי אילנה, היי ורד, היי חן, שלום שרית, שלום מיכל, היי אורלי, היי אסנת, היי אוש, היי אוש, היי קרין, היי אוש, היי לאה, היי מאיה, היי אורי, היי קמיליה, היי אלמה, היי הילה, היי מיטל, היי עדי, היי שרון, היי חן, היי מיכל, אהבתי את הישירות, היי אסנת, היי אניה, it's my birthday, היי הילה, היי מיכל, זיג היי, היי היי היי, היי קרן, היי עירית, היי תמי, היי זיג היי, היי ריטה, היי, היוש, היוש, זיג היי, מחוויטר, היוש, היי היוש, וואו היי, אני אייל, אני אוהב את הצבעים שלך, איך את מבלה, הולה, סופר לייק, ערב רב, היוש וזה, היי ברוק, היי דנה, היי גלית, אני אייל, היי, די, אנחנו עכשיו באים, היי חינדה, שירי בירי, היי מירב, היי הדס מסיבות, היי שרונה, ברור שכלבים, היי לימור, היי גלית, אני גדלתי באונו, היי מיכל, חשבתי שבהתחלה כתבת 1.78 מטר על פלטפורמות, היי גילי גיל, שרב, אב שלוש, מה את מאשרת שם? היי איריס, היי מחק, היי יושז, היי קיקי, היי סיקסג, היי ג'ינג'ית, היי יו, היי אנטוש, היי אוף, מחפשת כיף? ערב רב, היי שקשוקה, אוש, היי דו, דן, היי סריטס, היי נומי, היי נועם נועה, היי סריטס, היי גליגל,
היי מיק, היי סבא, היי שליקס, היי סופרלייק, היי עינת ענב, היי ויזי ליזי, היי נלי נלי, היי דיזי ליזי, היי ערערה, היי ג'ולי, היי מאיה, היי אדיש, הופה, הלו קוראלי, רביטס, רוני רון, ביזי ליזי, היי טלי טול, שלום אריה, היי אפי, היי נטע מכת פטרה, היי דנה דנדנה, היי היוש, או היי, היוש מיכל, היוש, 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 הייז, היי יערה, דס דס, ראש קוש, היי דוריטוס, היוש, הייז, היי שירה, היי בדי, זיק והי, היוש יוש, היוש, היי גלית גלידה, היי סוז, זיג היי, רז, מחפשת שולט, היוש, היי אנסטסיה, הלו פנג, וונדרפול אלישיה, היי קלי, היי סטייס, היי ג'יימס, היי עדי, היי הלן, היי אניבני, היי הנה, היי מישל, היי ג'ן, היי סארה, היי קאם, היי שני, הלו אולגה, היי ג'ן, היי פרב, היי קאד, היי קאט, היי עטל, היי ריקו, היי פרן, היי אלי, היי דב, היי ג'י, היי טי, היי סאם, היי רייץ', היי קרן, היי בת, היי ליד, היי טאם, היי יו, היי רייץ', היי ג'יי, היי קאלי, היי אר, היי שר, היי פטימה, היי לאה, היי אנ, היי מל, היי אילנה, היי רות, היי נוגה, היי קיי, היי כרמית, היי יונית, היי חן, מה חדש, איך הולך, היי ג'ן, היי רב, היי אל, היוש, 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 זיג היי. תודה רבה. שבזכותה, כמו שאמרתי בהתחלה, גם האנתולוגיה הזאת, באתר הקודמת, רואים אור ספרי שירה, נקרא לזה מהסוג הזה, גם של תומר, שירים טיפוסיים, גם של ליאור, אני מקווה מאוד בקרוב. אז ממש תודה עליהם, באופן כללי, ולגלעד מאירי ונועה שקרתי, שעומדים בראשם, בראשה. ספציפית, לצערי, הם לא יכולים להיות כאן, כי הם עומדים בשניהם. זהו, ותודה לברינסקרין, על המקום גם שהם עשו גם בשנה וגם בשנים קודמות לשירה כזו. לליאור, לשים, לאביגי, לאודי, כל מי שעבדתי איתו היה מאוד מאוד כיף. תלכו לראות את התערוכה אם אתם רוצים, התערוכה של... שקצת מדברת עם הפרויקט פירות של פרדי, במובן הזה שזה הוראות שהפעם אני נתתי 13 אומנים ואומניות ישראלים שעשו איזושהי פעולה בעקבות זה של לצייר ולכתוב על ציור של סול לויט. וזהו, כך שבאתם, אם אתם... בסוף הערב הזה מתחילים דברים, נגמרים דברים, אבל נשארת איזה כתובת מייל אחת מיותמת, וכתובת המייל שבה השתמשתי כדי, בשביל הכל הקורא בהשקה, לא להשקה, לאנתולוגיה. יצאתי כל קורא, והחומרים היו אומרים לי שלח לשם. עכשיו, אין מה לעשות איתה, אבל אני מחבב אותה יותר מדי מכדי שהיא תישאר מיותמת באמת, אז אני מזמין מי שרוצה לכתוב לשם, אני נמצא בקצה השני, אז אם מעניין אתכם דברים כאלה, או אם יכולים לכתוב ואני יכול לדבר, או אם אני אחליט מדי פעם לשלוח כל מיני תקונים או כל מיני דברים, אז לאנשים שכתבו לשם אני אשלח. הכתובת היא, ניתן אותה מקרן, אז אני לא יכול להקרין אותה, אז אני מפעיל לכם אותה ידי שכירה, next, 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 at yahoo.com. זהו, תודה רבה שלך.